לפני הכל יש לי הודעה חשובה. הכנתי מרצ'נדייז של עלה מקחת צבעונית לכבוד הקיץ. יש חולצות, קריות, מגנטים למקרר, מגנטים לתנור, מגנטים לחולצות, חולצות שהן קריות ועוד כל מיני דברים. המרצ'נדייז הוא דרך האתר Redbubble, זה אתר מעולה ויש המוצרים באיכות טובה מאוד. ואני מוסיף את הקישור למרצ'נדייז בתיאור הסרטון. עכשיו בואו נתחיל בפרק. מה קורה? ברוכים הבאים לנייטפול. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. רק לפני הכל אני אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי, זה כולה ללחוץ שנייה על כפתור וזה עוזר לי המון. אז תודה רבה לכם. אוקיי, אז לפני כמה פרקים בניתי פה את הפורטל הזה ליד הבית ביחד עם טל, ואני ממש אוהב את איך שהוא יצא. אני מאוד אוהב את כל המזרקות פה ואת הצפרדעים, זה ממש מוסיף. אני עדיין חושב אבל שחסר פה משהו, נראה לי שצריך להוסיף פה קצת אקסולוטולס. אני חושב שזה יכול להוסיף מאוד למקום. זה ייתן פה עוד חיים כזה. נראה לי זה יהיה טוב. אז אני עוד רגע רוצה ללכת לחפש אקסולוטולס, אבל אני חושב ששמעתי פה איזשהו רעש מוזר מכיוון הבית של קרפטי פיג, אולי אפילו מהבית של טולי שמה בהמשך, היה פה איזה רעש ממש מוזר. הנה, שמעתם את זה? אני לא בטוח מה זה. יו, מה זה וורדן? יש פה וורדן מתחת הבית של טל? או בתוך הבית שלה? לא, פה יש רק חזיר, אני לא יודע מה זה, אבל... יש פה וורדן נראה לי איפשהו... וואו, יש לי דארקנס, לא, מה? למה יש פה וורדן מתחת הבית של טל? מה קורה פה? מי הביא לפה וורדן? למה שיביאו לו פה וורדן? איך הביאו אותו? מה קורה פה? מוזר מאוד, וואו. טוב, כל עוד הוורדן יישאר פה באזור הזה ולא יגיע עד הבית שלי ויהרוג לי פה את כל הלמות ואת הפנדה ההפוכה של הדינרבון, אז לא אכפת לי. שהם ייהנו להם עם וורדן שלהם. רוטמנס? הלו? היי, יש פה מישהו? שלום, מה אתה עושה שם למטה? אני לא יודעת איך להגיע אליך, רגע, איך נכנסים? יש פה דלת. שלום. היי, מה קורה? מה נשמע, רוטמן? בסדר, מה הולך? מה מצב דסטין? הכל טוב, הכל טוב. האמת שלא יצא לנו לדבר פה בכלל בנייטפול עדיין, נכון? כן, לא נראה לי. מה קורה? ברוכה הבאה. תודה. מה שלומך? נחמד להכיר אותך ביום קודר זה. כן, יום מפל מאוד. זה לא יום טוב להכיר אנשים חדשים. טוב, ביי, נפגש פעם אחרת, סתם. לא, אוקיי, רגע. אז מה אתה עושה פה בעצם? אני רואה שיש לך בית... בינתיים אני גר פה. מה, אתה יכול להסביר לי מה הקטע עם הלמות? הלמות עם המשקפיים נקראות למה ככה, כי זה... למה ככה? כי זה תשובה שאומרים על למה. למה ככה? אז בגלל זה קוראים להם ככה. כן. אהבתי. גם זה הסקין שלי, יש לי אותה על הסקין, על החולצה. או, רק עכשיו קלטתי. או, רגע, יש לך מישהו בבית? יש לך מישהו בבית? יש לי מישהו בבית? יש שם פורץ! לא. יש שם מישהו. מי זה? מה זה? זה הפנדה. יואו, הייתי בטוחה שהפנדה הזה זה איזה באטמן, כי זה היה נראה מוזר מהחלון, או שזה עם השיידר, זו לא יודעת מה, והוא גם הפוך, אז בכלל הייתי בטוחה שזה ראש של מישהו, הרגליים שלו. לא, תראי, אני נותן לו עוגות, תראי. אם זורקים לו עוגה, תראי, הוא אוכל אותה. אין מצב. מה? אומנם הראש שלו בתוך הרצפה, כי הוא הפוך, אבל... כן. או, זה חמוד ממש. תשמע, יש לך אחלה של בית. יואו, אהבתי את זה. מה זה, אתה אוכל סושי קבוע כאילו? כן, אני אוהב, רק צריך אורז במיינקראפט, אבל כן. אין אורז, ובחיים גם לא יהיה אורז לדעתי. זה עוד בעייתי. או, למה סטיקי פיסטון? טוב, וואו, הבית שלך צבעוני, וואו. כן, השקעתי בו הרבה. אהבתי את הבפנים, לא הייתי פה עדיין. תודה רבה, תודה. תודה, גם יש למטה את ה-storage system, אם בא לך לראות. כן, בטח. פה למטה יש מדרגות. וואו! כן, זה מטורף. זה נראה אדיר! אני לא יודעת, לא ראיתי את המקום הזה לפני כן, ואין לי מושג איך הצופים שלי לא סיפרו לי על המקום הזה לפני כן, אבל זה נראה פשוט טירוף. כן, זה הכל אוטומטי פה, זה מטורף. מה זאת אומרת אוטומטי? מה? אני יכול לקחת שולקר עם מלא דברים, מלא אייטמים, פשוט לזרוק אותו פה בתיבה הזאת, וזה ממיין הכל לבד. מה? כן, זה אדיר. וואו. את הכל כאילו גם לפי צבעים, וזה אין מצב. כן, אני יכול לבחור מה ילך לאיזה תיבה. וואו, זה מטורף. גם אהבתי ממש את הדים של הצבעים על התקרה, זה ממש מרגיש לי דסטיני, אני לא יודעת להסביר לך. אני אוהב להראות לאנשים שאם מעיפים זיקוקים פה זה עושה רעש, כי יש אמתיסט על התקרה. או, מגניב. טוב, אז מה אתה עושה היום, רוטמנס? מה בתכנון שלך לנייטפול? לנייטפול? בא לי עכשיו להשיג אקסולוטולס לפורטל שלי. יש לי שם מזרקות ליד הפורטל. מה? ואני רוצה לשים שם אקסולוטולס. תראה לי. בואי, הנה זה הפורטל, ויש פה מזרקות כאלה בצורת צפרדעים. או, אז אתה הולך לעשות פה בריכת אקסולוטלים? כן, אני רוצה לשים פה כמה. נראה לי זה יהיה מגניב. האמת שדיברת בדיוק עם הבן אדם הנכון, כי האמת אני ידועה בכישוריי ל...
להיות מגנט לאקסולוטלים, וגם בניתי כמה חנויות אקסולוטלים בעבר שהן היו ממש חמודות, כן. אוקיי, נשמע טוב. את רוצה לעזור לי למצוא אקסולוטלס? כן, ולשים פה? בטח. מעולה, יש. כן. אתה עכשיו רשמית הפכת להיות הקורבן הראשון שלי. אוקיי, מה זה אומר? הקורבן הראשון של יום הקן! Let's go! יום הקן? מה זה אומר? כן, כן, בוא, תעוף איתי. אוקיי, יום הקן, נשמע מעניין. יום הקן בנייטפול. אז ברוכים הבאים לבית שלי. אני לא יודעת אם היית פה בעבר, אבל זה הבית החדש שלי. אוקיי, חדשי. בחוץ מושלם, בפנים קצת פחות. אוקיי. ותקרא. מה זה? היי חבוב, אם זה ירגיש קל לגרום לדניאל להגיד כן, אל תתרגש. יש המשך, יש המשך למטה. לא ראיתי אותו. אוקיי, אתגר יום הקן. וחובה עליך להוסיף לעסקה ספר, תבחר בזהירות. אוקיי. באמת לא ראיתי את דז'ל תחתם. אוקיי, אז כן, יש פה 5 ספרים. תרגיש חופשי לבחור אחד. לבחור אחד. ואני אוסיף את הספר לעסקה. אוקיי, אז אני אלך על האמצעי. אוקיי, מה יצא, מה יצא? בוא נראה, בתנאי שתעזור לי לעשות פרנק. אוקיי. אוקיי, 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 רוטמן, אז אנחנו הולכים לעשות פרנק מטורף, מיד אחרי שנשיג לך אקסלוטלים. אוקיי. אז בוא נתחיל, במזימה. יאללה, בואי. אז איזה צבע אקסלוטל בא לך? לא יודע, כמה שיותר, אפשר אפילו אחד מכל צבע. אני לא יודע אם את הכחול, כי הכחול נדיר, אבל אפשר את הארבעה הרגילים. יש לי תחושה שאני יודעת בדיוק מאיפה להשיג לך. בוא. תגיד, איך אתה עם לגנוב? לא, אני לא ממש גונב בדרך כלל. הגענו, הבית של מנגו. יש לו אקסולוטולס? כן, יש לו אקסולוטולס שאני תרמתי לו, ועכשיו אנחנו הולכים לעשות בהם שימוש כפול. אתה יכול לקחת את כל התינוקות, בגדול. אוקיי. ואתה יכול, אפשר להרבות אותם. מה מרבים אקסולוטולס? כן, צריך דגים טרופיקל פיש. בתוך דלי, אני חושב. האמת שאני זוכרת שאני השגתי את האקסלוטל שלי בפרק הראשון, ואיזשהו משהו פה באזור ממש קרוב. אולי, אולי... לא, אני עולה למעלה. איך מפעילים את זה? רגע, הנה, בקפסור, סליחה. זה לא ידידותי לשני איזה שחקנים. אוקיי, זה בדיוק התאפס שהייתי באמצע. כן. הנה, אוקיי. אז איפה זה היה? זה היה ממש כאן. אוקיי, אמור להיות פה באמת ספונר של טרופיקל. מה זה? הנה. השלט שלי! אוקיי, אז זה בדיוק פה. האזור של דסטיני טוסו מכאן. אז זה אמור להיות פה. הנה. תראה כמה יש פה. נהדר. יש פה אקסולוטל אפילו. אוקיי, בונוס. כן, תפוס את האקסולוטל, בדיוק מפה השגתי אותם. אוי לא, אני טובעת. אוי לא. אימאלה. מה זה היה? כן, יש פה וורדן מתחת הבית של קרפטי פיג, אני לא יודע מה הלוס. מישהו הביא לפה וורדן. מישהו עשה לו פרנק. איך מישהו הביא לפה וורדן? לא יודע, אבל אני לא רוצה להתקרב. כאילו, אני רוצה להתקרב, אבל אני לא רוצה להתקרב. מקודם קיבלתי דארקנס. הוא לא צריך לך את האקסלוטלים? אני חושב שזה יחסית רחוק. הוא נראה לי ממש לא נהנה מהנוכחות שלנו כאן. נראה לי הוא מרגיש אותנו פה. טוב, אז בוא נהיה פה באזור של הפורטל. יש פה מישהו? יש פה מישהו, זה לא וורדן. זה לא וורדן, הוא בטח, הוא אחראי לזה, הוא אחראי לוורדן. זה אחד חום, זה הכי מגיל שיצא. כן, הוא יהיה של ליאורצ'יק. הוא יהיה של ליאורצ'יק, חשבתי שהוא... זה יפה, זה אחד יפה, התחלת. זה אחד חמוד, זה אחד חמוד. עוד אחד כזה, סבבה, בוא נראה מה עוד יש, עוד אחד. אוי, זה עוד אחד חום, ומה זה? ורוד יש, אוקיי. האמת שיש לי 2 זהב, אם אתה רוצה. אני אלך להביא אותם. כן? מעולה, אני אשמח. אני יכול להכיל בינתיים אותם. עכשיו הוא בונה משהו בסביבה. הוא חוסם אותם, אוקיי, שהם לא יברחו. אבל דווקא כשהוא התחיל לבנות, כולם התחילו לברוח. כן, כשהוא התחיל, הם התחילו להתחרפן מזה. הם ימותו. לא, למה הם בוכים? הם לא... לא, הם באים אחריי, כי אני מחזיק דלים עם דג. הבית של יורצ'יק החדש, בונה, הוא חי בסרט. יפה, בית יפה, מהמם, אחלה בית. יודע מה רגע, הוא הולך להיות הקורבן הבא שלי ליום הקן. תישאר כאן, תישאר, תעשה כן אם אתה מבין. תישאר כאן. הוא לא באמת שומע אותנו, אבל כן. כן, הוא הבין. אוקיי. אוקיי, בוא נשים את התינוקות של האקסלוטל. בוא נראה, אני מקווה שזה זה. כן, הנה, יש פה אחד. מעולה, בוא נשים פה את השני. איזה חמוד,
כן, כבר נשים אותו, מצוין. איזה חמודים! רגע, היו רק שתי תינוקות? כן, כל השאר נראה לי גדולים. אוקיי, סבבה, יס! אז הצלחנו במשימה, רוטמן! מעולה! ביי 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 ביי. לטס גו, לטס גו. אוקיי, מעולה, אז עכשיו המטרה היא לעשות את פרנק למישהו. ציבה. כן, לעשות פרנק למישהו, נכון? כן. אז בוא נחזיר את האקסלוטלים למנגו, ומשם כבר נמשיך. סבבה. אוקיי, טוב, אז אם אנחנו כבר פה החזרנו לו את האקסלוטלים, רוטמנס, כן. אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אני ומנגו, יש לנו היסטוריה מסובכת. אוקיי. בוא נגיד ככה, אני אוהבת אותו בתור חבר, אבל לפעמים הוא יכול להיות מאוד מאוד מעצבן. הוא עלה לי על העצבים לא מזמן. אוקיי. ואני רוצה לעשות לו פרנק יקר. מה זה אומר? מה את רוצה לעשות? יודע מה? הייתי מתחילה לגנוב לו את ספר המלחמה שלו. אוקיי. לפני כמה פרקים הוא חשף בפניי ספר מלחמה מאוד מאוד מוזר, שהוא כתב שם דברים מאוד מדאיגים. מאוד מאוד מדאיגים. ואני חושבת שצריך למנוע ממנו לעשות את זה. אז אנחנו הולכים לנסות להתגנב לכאן ולגנוב לו את הספר. יאללה, בוא נעשה את זה. איך עושים את זה? אין לי מושג. תראה, אני יודעת שזה פה איפשהו, כאילו, יש איזשהו מנגנון שגורם לזה להיפתח, כאילו, סומסום ייפתח, ניסיתי את הכל, אבל זה לא עבד, אז אולי אתה נמצא את הדרך. אז זה נמצא פה איפשהו? כן, כאילו, צריך לשים כפתור איפשהו כאן, וצריך לעמוד על זה, אבל... הבנתי. עם כפתור מעץ. נגמרו לרעיון. אולי צריך... או, מה? הצלחתי, כנס, כפות. בוא נראה. איזה מעלית, וואו. אנחנו בחדר מלחמה, פרצנו לחדר מלחמה שלו. אוקיי, אבל יש פה תרנגולת. רוטמנס, הספר חסר! אוי לא, אוי לא. אני לא מאמינה, מה הוא שומר את זה קרוב אליו? אין לי מושג. או שמישהו אחר כבר גנב לו את הספר? טוב, בכל מקרה, עזוב את הספר, שכח מהספר, אני לא יוצאת מפה בלי לעשות לו פרנק. יש עוד משהו שמנגו מאוד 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 אוהב, וזה עדיין יכול לעלות לו ביוקר. מה הוא אוהב? את מעלית הבועות שלו. נכון. אוקיי, בוא נעלה לכאן למעלה. זה דוחף אותי, לא! זה גליצ'י! זה גליצ'י! זה כנראה מתאים רק לבן אדם אחד כל פעם. אני נהרגת. רוטמנס! לא, צילו, אני תקוע פה. אוי, הנה. שלחתי אותה אליך חזרה. מעולה. כן, כנראה צריך להיות בדיוק באמצע, והייתי בצד. בעיקרון אני חיטטתי בתיבות של מנגו, ותפתח את התיבה של הדיימונדס, אתה תמיד את הסיפור בעצמך. אוקיי, אין פה כל כך דיימונדס, יש פה הכל חוץ מדיימונד. אני, כן, הוא ממש אני, אבל זה ממש לא אומר שהוא לא הולך לשלם על הפרנק הזה ביוקר, על הפרנק ההוא שהוא עשה לי. אז חשבתי על משהו אחר בעל ערך במיינקראפט. הוא יקר, אבל בצורה אחרת מדיימונדס. אתה יודע מה זה? נגיד את זה ביחד, אוקיי? אני אומרת אחד, אומרים את מה שאתה חושב עליו. 3, 2, 1, זכוכית. זכוכית, בטח. זכוכית, זכוכית. אוקיי, זכוכית, נכון. זה בדיוק מה שחשבתי עליו. אז בוא תראה כמה זכוכית יש לו פה. וואה. אנחנו הולכים לקחת את הזכוכית הזאת ולהפוך... זה לא וורדד. זה לא מנגו. זה לא מנגו. זה גם הבית שלי. יש לו מלא בתים. אתה הקורבן השני שלי ליום הכן. מה זה אומר? גרמת לי להגיד כן, ועכשיו אתה תישא בתוצאות. כמו שרוטמנס נושא בתוצאות עכשיו. תקשיבו, אנחנו צריכים לקחת את הזכוכית הזו, ולהפוך את המעלית בועות של מנגו ללא שימושית, ובנוסף לזה, אנחנו צריכים לקחת לו את הלייטרה איכשהו. למישהו יש רעיון איך לקחת לו את הלייטרה? לא עובד יותר, תיקנתי. מה? לא, זהו, אבל זה לא הכל, אנחנו צריכים להביא את המעלית הזו, שהיא תביא אותו לגובה המקסימלי, ככה שהוא יתקע שם לנצח. בואו נשבור את זה, ונשבור את זה, ונשבור את זה, ואת זה. זה לא הורס לו פה כלום, נכון? אוקיי, זה בכלל לא הרס לו את כל הקרפט. אוי, בסדר, אני לא זוכר שזה לא יפריע לו. אני לא זוכר איך זה היה, אבל זה היה משהו כזה. אני חושב... יש לכם דלי מים? אתם תסתדרו שם עם דלי מים? כן, יש לי דלי מים. מסתבר. אוקיי. אז אני מטפלת פה במעלית שזה לא ירד למטה. רוטמן, צריך המזג אוויר שם למעלה. קר פה, יש פה הרבה רוחות. מקווה שהבאת המעיל. אי, תזר לו להחליק. זה עוד הרבה? כמה נשאר? וואו, לא רואה את הסוף. עוד קצת נראה לי, אני נראה לי עוד רגע מגיע. כל הכבוד רוטמן, תמשיך ככה. בוא נראה, זהו, let's go, מעולה, הגעתי. אוקיי, הגעתי. נשים פה מים, מעולה. אוי, אוי,
אוי ביי. אוי לא, ליאור נפל. אוי שהוא טבע, טבעת? מה קרה? לא, נפלתי. הוא נפל. הקורבן שלי גבה את חייו של מישהו אחר. טוב, הפרנק הצליח, אבל בערך, לא בן אדם הנכון. הפרנק הצליח בערך, זה המשפט החדש. כן. עונה 3. הוא הצליח, אבל... אבל הוא לא. אבל הוא לא. אני צריך לשים קלפ פה על הכל. יש לנו מספיק קלפ? זה פשוט עם בון יכול... מיל. עם בון מיל, אוקיי, אוקיי. כן, אבל זה תקוע שם. לשבור את זה שם. כן. איפה המים? הם עוד לא הגיע איפה? איפה המים? אולי יש משהו למעלה בגג שחוסם? למה המים תקועים איפשהו? אולי הם תקועים למעלה איפשהו. איפה הם נתקעו? הם נתקעו הכי למעלה. מה? הם תקעו? זה הפך לקרח. אוי, מה? לא, הנה, אז נתן לי לשים קלפ עכשיו. הקלפ הארוך בעולם, שוברי שיא הגינס של מיינקראפט. כן, כן, זה כפה? זה הצליח? עד למעלה. כן? לא, לא, זה הצליח. אז אני אעלה רגע במעלית, בואו נראה שזה עובד. כן, תעלה במעלית. נעשה ניסוי, אוקיי, בינתיים אני עולה למעלה, וואו, יש פה בעלי קלפ. יאה, הגעתי, אוקיי, אני הכי למעלה. Let's go. אפשר לשים פה לפיד פשוט, אז ישיר את זה נראה לי חם. אוי. זה בכלל היה אמור להיות פרנק למאנגו ובסוף שלכם בעטתם מזה. הנה זה הדברים שלך. או תודה, תקרא מיכה בוב. אם זה ירגיש קל לגרום לדניאל להגיד כן, אל תתרגש. אתגר יום הכן וחובה עליך להוסיף לעסקה ספר, תבחר בזהירות. ניקח את זה. אוקיי, מה יצא, מה יצא, מה יצא? תכפיל את הכן ותעביר לבן אדם הבא. מה זה אומר? אומייגאד, אני צריכה עכשיו להסכים למישהו אחר שאתה תגיד את השם שלו שיגרום לי להגיד כן למשהו פעמיים בלי להיות חייבת. זה תסביר. זה פשוט מסובך. אני פשוט צריכה להכפיל את הכן שלי למישהו אחר. למה יש כאן פרצוף? כן, אני גם ראיתי אותו. מה נתתם על הפרצוף שלי? הוא מאוד בולט. אני יכול להגיד כל אחד? כן, כן, אתה יכול להגיד כל אחד. נם, שמעתי נם אוהב ימי כיף, אולי יקבל איזה יום כיף פה. רודוונס, תודה רבה לך שהסכמת להשתתף ביום הכיף שלי, זה היה יום הכיף, יום הכיף? יום הכן. יום הכן, רגע חדש. יום הכן הכי כיף. יום הכן הכי, אפילו לא צריך מחדש. יום הכן הכי כיף שהיה אי פעם. כן, היה אחלה יום כן, יום כיף. באמת שאני אשמח שתשתתף גם בעוד פרקים מהבאים של נייטפול. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים לראות יותר את רודוונס בסרטונים שלי. כן, כן, יש, היה ממש כיף. היה כיף ביום הכן והיה כן ביום הכיף. היה כיף. הפרנק הצליח, אבל בערך. כן, זה הסיכום, זה המסקנות. ביי רודוונס, תודה. ביי ביי. טוב, היה לי מאוד כיף עם דסטיני וליאורצ'יק, ולא ציפיתי בכלל שזה מה שאני אעשה בפרק הזה, אבל היה ממש כיף. ובסופו של דבר כן הבאנו לפה אקסולוטולס, אז זה מעולה, ואפילו אחרי זה הבאנו עוד כמה, אז אתם רואים יש פה את כל הצבעים, חוץ מהכחול כי זה הכי נדיר, אבל לא נורא. אני רק מקווה שהוורדן שפה באזור לא יהרוג אותם. נראה לי הוא מספיק רחוק. אבל כן, זה בהחלט מוסיף פה לפורטל ולכל האזור. אני ממש שמח שהבאנו לפה אקסולוטולים. אוקיי, עכשיו ככה לסיום הפרק, אני נמצא פה ליד הפורטל של הווילג'רים שלי, כי אני רוצה טיפה לשנות אותו. אני מאוד אוהב את הפורטל הזה ואת כל הווילג'רים שיש פה, אבל אני חושב שהוא גדול מדי ואני רוצה להקטין אותו. כאילו, יש פה 6 בלוקים כאלה של פורטל וזה באמת יותר מדי. אף אחד לא באמת משתמש בכל 6. מספיק אחד. אז בא לי לשבור את 5 האלה, כי באמת אף אחד לא צריך אותם ואף אחד לא משתמש בהם. וזה סתם מיותר פה. זה תופס הרבה מקום. מה שאני הולך להראות לכם עכשיו הוא מסוכן ביותר, אז אל תנסו את זה בבית. סתם לא אכפת לי, תעשו מה שבא לכם. כל הקרדיט לדבר הזה שאני הולך להראות לכם עכשיו מגיע ליוטיובר DocM77. אם במקרה לא שמעתם עליו, אז הוא יוטיובר מחול שמשחק בשרת טרמיטקראפט. זה באמת אחד השרתים הכי מצליחים בחול ובעולם, והוא עושה מלא דברים מטורפים עם רדסטון וכל מיני מכונות משוגעות, והוא גם מביא את הדרקון לאוברוורלד. הוא באמת פסיכופת והוא גאון, אז כל הקרדיט הולך אליו. טוב, אז קודם כל בוא נוריד פה את הראשים ככה שהפורטל יהיה פה נקי, ואז נתחיל לבנות את הדבר הזה שצריך. יופי, מעולה, אהבתי מפה את כל הראשים של הווילג'רים, ואפילו סובבתי את הפורטל ב-90 מעלות, אז עכשיו אני מסתכל לכיוון סאוט, לכיוון דרום, כי אחרת אני לא חושב שהטריק הזה יעבוד. חוץ מזה אתם יכולים לראות שבניתי פה איזה פלטה קטנה, עכשיו בוא נתחיל לבנות פה את הדבר הזה שישבור פה את הפורטל, ואני מקווה מאוד שזה יעבוד. אז מה שצריך לעשות זה לשים פה כזה קומפוסטר, אחרי זה צריך לשים קומפרטור, ואז רווח של 1 ו2 נוטבלוק. עכשיו צריך לשים פה כזה טראפדור על הנוטבלוק הזה, ואז צריך למלא את הקומפוסטר פעם אחת, בוא נראה, נלחץ עליו. מעולה, הנה זה נדלק. ואז אני צריך לשים פה כזה רדסטון, ואז ללחוץ על שיפט ולשים רדסטון על הטראפדור.
אוקיי, הנה זה הצליח, מעולה. מקודם, לפני שסוברתי את הפורטל, אז ניסיתי את זה כאילו לכיוון הזה וזה לא הצליח. עכשיו מה שצריך לעשות זה לשים 7 כאלה מסילות של Activator Rail. וואו, זה עשה פה איזה משהו משוגע כזה. סבבה, ועכשיו פה באחרון אני צריך רק לשים פה בלוק אחד, ואז את Activator Rail עליו. זהו, זה כל המבנה, ככה אני יכול לשבור את הפורטל. עכשיו מה שצריך לעשות זה ללחוץ פה קצת על ה-Not Block עד שזה יפעיל את Activator Rail, אז בוא נראה. או, אוקיי, זה הצליח על הפעם הראשונה, מעולה. לפעמים צריך טיפה כזה להוריד את הטראפדור, לעלות אותה וללחוץ על זה כמה פעמים עד שזה עובד, אבל זה הצליח על הפעם הראשונה. מעולה, עכשיו מה שצריך לעשות זה להוריד את הטראפדור ככה, לשים פה רדסון בלוק שזה יפעיל גם את האקטיבייטור אל האלה. ככה, עכשיו צריך לשבור אותו. הנה, וזה עדיין מפעיל אותם, הם עדיין דלוקים, וצריך להרים את הטראפדור. עכשיו הרדסון הזה הולך לשם. ועכשיו אני מקווה שאתם מוכנים לקסם, כל מה שצריך לעשות זה לשבור את הבלוק הספציפי הזה שפה. בואו נשבור אותו ונראה מה יקרה. מוכנים? 3, 4 ו... בואו נתחיל, נשבור אותו. טאק. זה מפעיל פה את הרדסטון, יו, וזה שבר פה את כל הפורטל חוץ מאחד. איזה מטורף, זה כל כך אדיר, וואו. עכשיו, הקטע הוא שאסור לי לשבור את הבלוק הזה ואת הבלוק הזה שמתחתיו, את הבלוקים שנוגעים בו, ואסור לי גם לשים פה בלוקים לידו. אבל מה שכן, אני יכול לשבור את הבלוקים האלה שלא נוגעים בו, בפורטל עצמו. יפה מאוד, הורדתי אותו קומה, עכשיו נוסיף פה גג קטן, ועכשיו אני יכול לשבור את כל הפלטה הזאת שלא נוגעת בפורטל הספציפי הזה. בוא נשבור את הפלטה הזאת ואת כל מה שעשינו כאן, ואז יהיה לי פה פורטל קטן. קטן ונחמד. זהו, אהבתי מפה את הכל, את כל מה שלא צריך, ועכשיו יש לי פורטל קטן ונחמד, בדיוק כמו שצריך, צריך רק אחד כזה, והוא עדיין עובד, תראו, אם אני עובר פה, זה אמור עדיין להביא אותי לווילג'. בוא נראה, הנה כן, הנה הגעתי לווילג', מצוין, נהדר, אני יכול אפילו להקטין אותו מהצד הזה גם, זה עובד גם באוברולד הדבר הזה, הטריק המיוחד הזה. זהו, איזה מצחיק זה ענק, זאת אומרת זה קטן. יש לי פורטל קטן שיק עכשיו וחמוד, אני לא יכול להפסיק להסתכל על זה, זה כל כך מוזר, זה כל כך לא שגרתי הדבר הזה. יופי, אפילו שמתי פה ראשים של וילג'רים משני הצדדים שלו, אז עכשיו הפורטל מושלם בהחלט. אוקיי, המשכתי להתעסק קצת עם הטריק הזה ששובר פורטלים, וגיליתי שזה עובד גם על פורטלים גדולים, כמו שאתם יכולים לראות פה מאחוריי. אז כן, החלפתי את הפורטל שלי שמגיע לי לבית, והגדלתי אותו, עשיתי אותו 7x7, ועכשיו שמתי פה את הרדסטון הזה משני הצדדים, גם מהצד הזה וגם מהצד השני. זה בדיוק אותו דבר, פשוט מרה. עכשיו אני הולך לשבור את שני הצדדים של הפורטל, ככה זה יהיה ממש מגניב. יאללה, אז בואו נתחיל, אני נחץ פה על הנוט בלוק, כמה פעמים ככה נראה עד שזה יעבוד. או הנה, עכשיו זה עשה את הרעש הזה, זה הפעיל פה את הרדסטון, רואים רק חלק מהפסים פה דלוקים וחלק לא. אז צריך להוריד פה את הטראפדור, לשים פה רדסטון בלוק, לשבור אותו. יפה, עכשיו הכל פה דלוק, נעלה את הטראפדור, וצריך לשבור את הבלוק הזה, כן, את האופסידיאן הרביעי. בואו נשבור אותו, עכשיו זה מפעיל פה את הרדסטון, טאק, יפה, מעולה. זה שבר פה רק חלק מהאופסידיאן, חלק מהפורטל. עכשיו נעשה את אותו דבר בצד הזה גם. אז בואו נראה, נלחץ פה על הנוט בלוק כמה פעמים, נוריד את זה, נעלה, הנה. עכשיו זה הפעיל את זה, מצוין. עכשיו נוריד פה את הטראפדור, אני צריך לשים פה רדסטון בלוק, מעולה. נשבור אותו ונעלה בחזרת הטראפדור, מצוין. עכשיו שוב נשבור את האופסידיאן הזה בגובה הרביעי. זה מפעיל פה את כל הרדסטון, טאק, הנה זה שבר את זה, מעולה, וזהו, עכשיו אפשר לשבור פה את כל הבלוקים האלה, ואת כל הפלטה ואת הרדסטון, וזהו, זה מעולה, זה פשוט טריק גאוני. ענק, עכשיו יש לי פה פורטל בצורת שעון חול, זה כזה אדיר, אני יכול אפילו לשבור את הבלוקים האלה, ככה, טאק וטאק, מעולה, עכשיו נוריד אותם גם מצד שני, ואז אני יכול לשים פה שרשראות, זה נראה לי יהיה חזק, במקום האופסידיאנים האלה, הנה ככה, 1, 2, 3, גם בצד שני, 1, 2, 3, מצוין. איזה אדיר, כאילו זה מחבר את זה, זה משוגע כל כך, זה אחד הפורטלים הכי מיוחדים שראיתי בחיים. עכשיו תראו, לכולם יש פה פורטלים מרובעים כאלה משעממים, איזה לוזרים, זה לא שווה כמו הפורטל הזה. טוב, אז זה הכל הפעם, היה לי מאוד כיף בפרק הזה, ואל תשכחו לבדוק את המרצ'נדייז בתיאור הסרטון. וזהו, אני מקווה שגם אתם נהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה ביי.